ולכן אני מתחיל קודם כל במשרד התפוצות. אני אשמח אתם תציגו לנו בתמצית כמו שאמרתי, כי יש גם דיווחים או מצגת שהם רוצים להציג לנו גם ארגונים אחרים. בבקשה. תודה רבה אדוני היושב ראש. אני שמח להגיש לך את הדוח שמשרד התפוצות חיבר אודות האנטישמיות בשנת 2016. הדוח הזה מתייחס למקרים, למגמות, סוקר את האירועים השונים, את התקריות האנטישמיות השונות וגם את ההישגים השונים בתחום המאבק באנטישמיות בשנה החולפת. הדוח הזה הוא פרי מאמץ של מספר ארגונים, תרמו לו גם הפורום למאבק באנטישמיות, גם מרכז קנטור וגופים שונים שפועלים עם משרד התפוצות. השנה מבחינת מגמות אנחנו רואים שתי מגמות עיקריות. המגמה הראשונה, אם אפשר את השקף הבא בבקשה. המגמה הראשונה היא עלייה במספר התקריות האנטישמיות בדגש על ביטויים אנטישמיים. ופה חשוב לציין שהשנה התחלנו לנטר גם את מרחב האינטרנט. האנטישמיות היא לא רק כמו שהייתה בעבר גרפיטי על קירות והשחתה של מבנים או פגיעה ביהודים. אנטישמיות היום גם קיימת במרחב המקוון בהפצה של דברי שטנה, רעיונות, סרטים, תמונות ועוד ועוד. וכשאנחנו בוחנים את כל העולם הזה אנחנו מגלים בעצם שאנחנו נמצאים בעלייה גם במספר תקריות הרחוב וגם במספר הביטויים האנטישמיים ברשת, וחשוב לזכור שזה קורה השנה גם ללא מלחמה או סכסוך מזוין שבו מעורבת מדינת ישראל. הדבר השני שאנחנו רואים השנה זה ירידה בתקריות האלימות החמורה. השנה נרצח יהודי אחד, דוד פרמד, נרצח באורוגוואי על ידי מתאסלם חדש של דאעש, אבל לא היו לנו ברוך השם פיגועי טרור כמו שראינו בשנים הקודמות בהיפר כשר, במרכז הקהילתי בקופנהגן, במוזיאון היהודי בבריסל או ב-JCC בארצות הברית. מהבחינה הזאת יש ירידה באירועי טרור של תקריות אנטישמיות חמורות. מבחינת הישגים, בין ההישגים הבולטים שהיו השנה, אז כמובן הקריאה של האפיפיור פרנציסקוס בינואר השנה שיצא נגד כל צורה של אנטישמיות, אפליה או רדיפה. הדברים החד משמעיים שאמר ראש ממשלת צרפת שהדגיש את היותם של היהודים חלק בלתי נפרד מהחברה הצרפתית, אני ארחיב על זה בהמשך. החוק שעבר בפרלמנט האיטלקי שהופך הכחשת שואה לעבירה. אם אנחנו נכנסים היום לעידן שבו האמת היא לא אבסולוטית, אז הנושא של הכחשת שואה, בעיקר דרך אגב ברשתות החברתיות, הוא נושא שהולך ומתחזק. יש לנו על זה דיון. חברות האינטרנט לא בהכרח רואות איתנו עין בעין את הנושא של הכחשת שואה. מבחינתם זה חופש ביטוי. מבחינתנו הכחשת שואה זה ספיישל קייס, כן, מקרה מיוחד של אנטישמיות, ואנחנו מאוד שמחים עם החוק הזה שעבר בפרלמנט האיטלקי. בנוסף, ה-OECE החליט על הקצאת תקציב תלת שנתי למאבק באנטישמיות במסגרת התוכנית ממילים למעשים, ובדצמבר האחרון ממשלת בריטניה הודיעה שהיא תאמץ את הגדרת האנטישמיות, כן, על בסיס ההגדרה שנתקבלה באיירה, וגם על זה אני ארחיב מיד. תקריות בולטות. אז בינואר הותקף גבר יהודי חרדי בעיר מרסיי, תקף אותו באמצעות מצ'טה. במרץ נדקר למוות דוד פרמד מאורוגוואי, פעיל קהילתי שנדקר על ידי מתאסלם חדש. ביוני יושב ראש הרשות הפלסטינאית מחמוד עבאס אמר במהלך נאום בפרלמנט האירופי בבריסל שרבנים בישראל דרשו מהממשלה להרעיל מקורות מים פלסטינים במטרה להרוג פלסטינאים ולגרום להם להגר. כמובן המוטיב הזה של הרעלת בארות הוא לא מוטיב חדש, זאת עלילה אנטישמית עתיקה. לאחר מכן הוא התנצל על הדברים האלה, אבל הם נאמרו. ביולי סוכלה מתקפה אנטישמית בקונטיקט, גם פה דרך הרשת, דרך המידע שהתקבל ברשת האינטרנט, זוהה טרוריסט אנטישמי כזה שאגר נשק אצלו בבית, ובעצם תפסו אותו לפני שהוא הצליח להוציא פיגוע. באוקטובר בז'יטומיר הותקף חסיד חב"ד ומצבו הוגדר קשה מאוד, פציעה קשה. יש את הנושא של אותו אדם שפרץ לבית הכנסת במוסקבה, פצע את המאבטח ואיים לשרוף את המקום, ובדצמבר הושחת קברו של רבי נחמן מאומן. שקופית הבאה.
אבל יש השנה גם בשורות טובות. בצרפת אחוז התקריות האנטישמיות ירד ב-65%, והמקרה הצרפתי מוכיח שכשממשלות רוצות, הן מסוגלות להיאבק באנטישמיות בצורה נחרצת ולהביא להפחתה משמעותית. צרפת שהובילה בעבר במספר העלייה, במספר התקריות האנטישממיות, השנה מגלה ירידה, וזה קורה בגלל שממשלת צרפת מאבטחת מוסדות קהילה ומוקדי חיכוך. היום מי שמסתובב בצרפת בבתי הכנסת לקראת תפילת יום שישי, פשוט יש שם סיורים של חיילים חמושים, לבושי מדים, שמאבטחים את הרחובות מסביב, מאבטחים את בתי הכנסת. ישנן אמירות חד משמעיות מצד פוליטיקאים בכירים, כמו שאמרתי, מנואל ואלס, שאומר שצרפת לא תהיה צרפת ללא היהודים שלה, או אמירות בסגנון שכל צרפתי צריך לראות כעלבון אישי את זה שיהודים עוזבים את צרפת על רקע דאגה לביטחונם האישי. האמירות האלה מחלחלות. יש צמצום של הפער בצרפת בין חקיקה לבין אכיפה. אמנם גם בחקיקה אנחנו עדיין חסרים בהרבה מדינות אירופה, אבל בצרפת יש חקיקה וגם אכיפה. אנשים שהסיתו שם לשנאה אנטישמית ברשת קיבלו קנסות ואפילו עונשי מאסר. אז הדברים האלה קורים, ובסוף יש איזושהי הבחנה שמחלחלת גם לכוחות הביטחון וגם לציבור על זה שאנטישמיות וטרור מחוברים. זאת אומרת, בעיקר לגבי אנטישמיות מוסלמית, לא ניתן וגם לא מתייחסים עוד לאנטישמיות מוסלמית כאיזשהו המשך של הסכסוך במזרח התיכון. אנטישמיות מוסלמית מזוהה היום כמשהו שמתחיל ביהודים אבל ממשיך, ולכן מטופל בצורה נחרצת גם על ידי כוחות השיטור, גם על ידי הציבור, בחוסר סובלנות שלא כמו שהיה בעבר. מה אנחנו עושים במשרד התפוצות כדי למנוע את התופעות האלה, או לפחות לצמצם אותם עד כמה שאפשר? אז דבר ראשון, הגדרנו לעצמנו למטרה בשנת 2016 להפוך למרכז ידע עבור ממשלות וארגונים, ואנחנו עושים את זה בין השאר באמצעות שיתופי פעולה עם גופים שונים. חלק מהם נמצאים פה היום, אני תכף אפרט. אם זה איסגאפ, שיחד איתם אנחנו בונים מדד אחד עולמי לתופעות אנטישמיות, לא עוד שכל מדינה תוכל למדוד אנטישמיות כמו שהיא הייתה רוצה, ולדווח או לא לדווח, ולהחליט מה נכנס ומה לא, ואז כמובן מספר התקריות האנטישמיות משתנה בהתאם. אנחנו רוצים לקבוע מדד בינלאומי אחיד, אנחנו עושים את זה עם קבוצה של מומחים מכל העולם, כדי ליצור סטנדרטיזציה בתחום הזה. אנחנו הקמנו את פרויקט ניטור האינטרנט, שאני תכף אראה תוצאות ממנו, שבעצם רואה את סוג ההסתה שיש בכל מדינה ומדינה, ואנחנו מציפים את הנתונים האלה לממשלות, כדי שידעו מה קורה בתחומן, וגם לחברות האינטרנט, כדי שלא יוכלו להגיד, זה לא קורה אצלנו, הדברים האלה לא נעשים. פשוט ברגע שהמידע יהיה שם, גם ארגונים, גם פעילים, גם ממשלות יוכלו לעשות בו שימוש. פרויקט נוסף שאנחנו עושים עם מרכז קנטור, זה הנגשה של כל החקיקה בכל מדינה ומדינה, בדגש התחלנו ממדינות מערב אירופה, שתאפשר לפעילים להתמודד עם פשעי שנאה, שידעו איזה חוקים זמינים להם, מהם התקדימים של החוקים האלה, מי הם הרשויות שצריך לפנות אליהם, יוכלו לעשות בזה שימוש ולהתמודד עם ההסתה. דרך אגב, אנחנו עושים את זה גם לחוקים לרחוב לצורך העניין, וגם חוקים לרשת, למרחב הקיברנטי, כי זה תחום חדש שמתפתח והידע עליו עדיין לא מספיק זמין. הפרויקטים האלה מניעים את קובעי המדיניות לפעולה, מניעים את חברות האינטרנט לפעולה, וכבר יש לנו כל מיני שיתופי פעולה ודיאלוגים עם חברות, עם מדינות, שרוצות לבוא ללמוד עוד על מה שאנחנו עושים כדי להתמודד עם הבעיות האלה. דבר נוסף שאנחנו עושים זה הקניית ידע וכלים לקו ראשון. בסופו של דבר, השוטרים, הפעילים הקהילתיים, מי שנתקל בתופעות האנטישמיות הוא זה שמתמודד איתם, הוא הראשון שמתמודד איתם, ואם הוא ידע לדווח על תקרית אנטישמית כתקרית אנטישמית ולא כתקרית אלימות או לא כהצתה סתם, אז הדבר הזה נכנס לסטטיסטיקה, וניתן אחר כך להגיד שיש עלייה, שיש ירידה או שצריך להתמודד. אז אנחנו מקנים ידע וכלים לקו ראשון, שזה אומר אותם פעילים, אותם שוטרים, עורכי דין, כל מי שבא במגע עם התופעות האלה. שקופית הבאה בבקשה. זאת דוגמה לפרויקט, זה דוגמה לתוצאה שמגיעה מהפרויקט שלנו של ניטור מרחב האינטרנט. אתם יכולים לראות כאן שהמנוע שלנו מסוגל לנטר טוויטים, והוא מסוגל להגיד מאיזה אזור הם באים, לא רק מאיזה אזור הם באים, מאיזה מדינה הם מגיעים, ובתוך כל מדינה מאיזה עיר ומאיזה רובע. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים את פריז ואנחנו יכולים לראות שם ברובע מסוים שיש אנטישמיות מסוג מסוים, כאנטישמיות מוסלמית או אנטישמיות אחרת, אז אנחנו יכולים להגיד פה צריך להתמקד ולכוון מדיניות חינוכית
שמתייחסת לאנטישמיות שמגיעה מכיוון דתי, או שמתייחסת לאנטישמיות שמגיעה מכיוון אנטי-ישראלי, או שמתייחסת לאנטישמיות שמגיעה מימין קיצוני. הדברים האלה מאפשרים לנו למקד מאמצים ולעזור לארגונים היהודיים, לממשלות ולפעילים גם כן למקד את המאמצים שלהם. עכשיו, השאלה שאנחנו תמיד נשאלים על הפרויקט הזה, זה איך אנחנו מגדירים אנטישמיות. אני מיד אתייחס לזה, אבל אנחנו מגדירים אנטישמיות בהתאם להגדרה של איירה. זאת אומרת, הפרויקט הזה מנטר כרגע רק אנטישמיות ולא אנטי-ישראליות. לעומת זאת, במקרים שאנטי-ישראליות חוצה את הגבול והופכת לאנטישמיות, היא תיכנס למדד כאן. ומה שאתם רואים פה, כאמור, זה מספרים מטוויטר, חודש אוקטובר. כדי שתבינו איזה חשיפה, לקחנו פה שתי מדינות עם הקהילות הגדולות באירופה, צרפת ובריטניה. בחודש אוקטובר 2016 לבדו, בממלכה המאוחדת היו 8,296 אנשים שצייצו טוויטים אנטישמיים. כל אחד מהם צייץ בממוצע של 3.6 טוויטים בחודש, אבל כשאנחנו בודקים כמה אנשים עוקבים אחרי אותם טוויטרים אנטישמיים, אז אנחנו מגיעים לפוטנציאל חשיפה, למשל בבריטניה לבדה, פוטנציאל חשיפה בעולם של 25 מיליון. חלק מהאנשים האלה עם קבוצות של 100,000 עוקבים, אחרים עם קבוצות של 1.5 מיליון עוקבים ומספרים מדהימים. הממוצע של כל טוויטר אנטישמי הזה, ממוצע עוקבים שלו הוא 3,000 עוקבים. זאת אומרת שאנחנו מדברים פה על רשת של אנשים שהם מקושרים מאוד, מדברים אחד עם השני, וצריך לעשות יותר בשביל להתמודד עם התופעות. כמובן שהמספרים המצטברים, הפוטנציאל כאן מגיע ל-40 מיליון, צרפת ובריטניה לבדן, ל-40 מיליון איש שנחשפו לתכנים אנטישמיים בחודש אחד. עניין נוסף, ועם זה אני אסיים, מונחת לפניכם הצעת המחליטים שהגיש, החלטת הממשלה, שהייתה הצעת מחליטים, היום היא כבר החלטת ממשלה שהגיש השר נפתלי בנט יחד עם ראש הממשלה, שהוא גם שר החוץ, זה בשיתוף עם משרד החוץ, הוגשה בישיבת הממשלה ביום ראשון לציון יום השואה הבינלאומי. ההצעה הזאת בעצם מגדירה לראשונה מהי אנטישמיות, פעם ראשונה שמדינת ישראל מקבלת להגדיר מהי אנטישמיות. ההצעה הזאת נתקבלה על ידי 31 מדינות במאי השנה, ובברית העולמית להנצחת זכר השואה. ההגדרה הזאת מדברת על אנטישמיות כתפיסה אודות יהודים, שיכולה לבוא לידי ביטוי כשנאה כלפי יהודים, ביטויים מילוליים ופיזיים כלפי יהודים, או כלפי מי שאותם שונאים תופסים כיהודים. ההצעה הזאת כוללת גם מקרים של הכחשת השואה ותוצאותיה, או גימוד ממדי השואה ותוצאותיה, כן, זה גם יחשב כאנטישמיות. וההצעה הזאת כוללת גם אנטי-ישראליות, ובכלל זה דה-לגיטימציה של מדינת ישראל, דמוניזציה של מדינת ישראל, ושפיטת ישראל בסטנדרטים כפולים שבהם לא שופטים שום מדינה דמוקרטית אחרת, גם כאנטישמיות בתנאי שהם נאמרים בקונטקסט הנכון. זאת אומרת, מצד אחד נשמר, זאת החלטה מאוד מאוזנת, נשמר בחופש הביטוי, ומצד שני היא לא מאפשרת הסתה. אני חושב שזה הישג גדול למשרדים, לשר ולמדינת ישראל בכלל. תודה רבה, אדוני היושב-ראש.